יעקב אבינו מעיד על חייו שהם היו מעט ורעים. קריאת הפרשה שלנו חושפת חלק מהימים הרעים האלה. לבן דודו והבוס שלו, שהוא גם אבא של נשותיו, מהווה אתגר די רציני. זה מתחיל מהתרגיל שעושה לבן בנישואיו של יעקב ללאה במקום רחל, למרות שהבהיר במדויק שרוצה את רחל. התחבולה הזאת גוררת עבדות של 14 שנה, כאשר יעקב תכנן רק 7. יעקב בעצם נתקע אצל לבן בעל כורחו. גם כשהוא רוצה לעזוב, הוא מוצא את עצמו עובד עוד 6 שנים. הקנאה של בני לבן והיחס השלילי של לבן, יחד עם התגלות השם שאומר לו לחזור לכנען, גורמת לו שוב לרצות לעזוב. אבל זה מסובך. רחל ולאה הן לא רק הנשים שלו, אלא גם הבנות של לבן. יעקב מזמין את הנשים שלו לשדה, כדי לדבר איתה בפרטיות ולשכנע אותם לעזוב לכנען. המעשה הזה אולי נראה כדבר קטן, אבל מלמד אותנו הרבה על אופיו ודרך פעילותו של יעקב. השלה הקדוש אומר שמשיחה זו של יעקב עם נשותיו לומדים, שכשרוצים משהו מבן הזוג לא משיגים את זה לידי ויכוח נוקב וניצחון מוחץ, גם אם אתה יודע שאתה צודק. ולכן יעקב אבינו מסביר לרחל ולאה את כל הסיפור עם הצאן והרמאות של לבן ומקבל את הסכמתן המלאה. כמה התקשורת, ההסברה וההקשבה בונים את הזוגיות והתא המשפחתי. יעקב מבין שהסיטואציה של רחל ולאה מורכבת. הוא רוצה לוודא שאנשים מבינות את המצב, רואות את הדברים כמוהו ומוכנות לצאת למסע לכנען בלב שלם. יעקב מקבל משתיהן אישור וחיזוק. הן עצמן מתלוננות על לבן שהוא מתייחס אליהם כנוכריות ונישל אותם כספית. גם אליהן הוא מתייחס בכוחניות. יעקב מתנהג איתן בדיוק להפך, מתייעץ ומשתף אותן. יעקב קם ובורח עם נשיו. לבן רודף אחריו וטוען, למה לקחת את הבנות שלי כמו שבויות חרב? כמובן שזה לא נכון. הנחת היסוד של לבן היא שיעקב גרר אותן בכוח, אולי כמו שהוא היה פועל במקומו. אבל לא בטוח שלבן יודע שהבריחה היא על דעתן. יכול להיות שהוא דאג להם באמת. ואז לבן טוען במתק שפתיים, אם היית רק אומר לי, הייתי שולח אותך בשירים, תוף וכינור. אבל לא נתת לי אפילו לנשק את הבנות לשלום. קשה לדמיין את לבן שולח את יעקב ובנותיו וכל הצאן בשירים, תוף וכינור. יעקב עונה לו בצורה הפשוטה ביותר. כי יראתי, כי אמרתי, פן תגזול את בנותיך מאימי. לא שמחתי עליך שתשאל לרצונן. חשבתי שתעשה מניפולציה ותשאיר אותן בכוח אצלך. יעקב יודע שהן איתו, אך גם יודע שלבן לא עומד לוותר עליהם. ואכן, בהמשך, לבן משקף את התפיסה שלו כלפי הבנות והצאן. הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צאני. ככה לבן רואה את זה, כולם שייכים לו. בלית ברירה, לבן קוראת ברית שלום עם יעקב. לבן מוסיף לברית את הסעיף. אם תענה את בנותיי, ואם תיקח נשים על בנותיי, אין איש עמנו, ראה אלוהים עד ביני וביניך. וזה המסר האחרון שלו ליעקב, לפני שהוא נפרד מבנותיו ונכדיו בנשיקה. לשמור על כבוד הבנות שלו. אולי בכל זאת, לבן באמת דואג להם. לסיכום, יעקב עמד מול אתגר קשה ביותר להצליח לצאת מחרן ולחזור לבית אביו. השיחה המקדימה של יעקב עם אנשים, האימות המילולי שלו מול לבן כשלבן הגיע אליו, וכמובן מעל הכל השמירה האלוקית, עזרה לו לצאת מבית לבן סוף סוף לעבר כנען, שגם בה יהיו לו אתגרים רבים. אבל שם הוא כבר יהיה חופשי יותר להחליט החלטות בעצמו. שבת שלום.